Then I went again. Well, he said the spiritual dimension. The one who how precious somehow. I'm important in the world. So I became a family. Everyone else was astonished. Rabbi Avraham Leizerson is chairman of Chinuch Atzmai, the independent religious education system in Israel. In 1992, while in New York for a convention, he came to the Rebbe for a blessing. באותו יום הייתי לפני שבאתי לרבא, אני באתי למשרדי אגודת ישראל במנהטן. שם מתפללים מנחה הרבה אנשים שעובדים בסביבה, באזור, במשרדים. היה אחד מהם שהוא הכיר את אבי. אבי היה גאון גדול בתורה והיה צדיק גדול, חסיד גדול. הוא היה המחנך והרבה של הפני מנחם, של הרבי מגור זצ"ל. והוא אומר לי, מה יש לך עם עסקנות ציבורית? אני הכרתי את אבא שלך. אבא שלך היה יהודי שכולו תורה, כולו חסידות. תעזוב את העסקנות. ככה, וזה היה לפני שירדתי בוויליאם סטריט, במשרדי אגודת ישראל, לעצור טקסי צהוב, אתה מכיר את המוניות הצהובות, להביא אותי למינכה, לשעה שלוש, לקרונייץ, כדי לפגוש את הרבי ולקבל את ברכת הדרך לשובי ארצה. הוא אומר לי, כך, אני עתיר נכסים, אני גר בקווינס, אני עושה איתך חוזה, תפתח כולל ותתיישב בכולל ואני אממן את הכולל תקופה כמה שנים. אני מוכרח לומר שזה שיבש את כל רעיוניי. הוא דרך לי על המצפון, על היבלת המצפונית היהודית. והתחלתי לחשוב, אתם יודעים שהחיים הציבוריים הם לא קלים. יש הרבה כפיות טובה של ציבור כלפי, עובדים כל כך הרבה בשביל הציבור, שלא על מנת לקבל שום פרס. והכל ביחד, בבית זה שליח מישהו שאני לא מכיר, ומטיף לי דברי תוכחה ומוסר שהם נוגעים עד התשתית הפנימית שלי. והתחלתי לחשוב, אבל אמרתי לו, אני מוכרח לנסוע, אני מוכרח להספיק לשעה שלוש למינכה. בקרונץ נתן לי את הטלפון שלו, הוא כבר לא חי היום. ובכל הדרך אני חושב, מה זה פה? זה אות מן השמיים, זה לא פשוט, כל השיחה הזאת. ואני, מרוב ששוחחתי איתו ועד שהרכב בא, עד שהגעתי, כבר היה בחזור הסשץ למטה. אז המתנתי בחדר שם, כשהרבי יצא מהמעלית, יחד עם כל הציבור. ולפתע אני רואה מהמדרגות, הרבי עולה בצעדים איטיים, כפי שאמרתי קודם, עם שני המזכירים, עם שני המזכירים שמלווים אותו, והוא נכנס, אז רבי גרונר אומר לו, ‫תוסי זה הרב לייזרזון מירושלים, ‫אז הוא נינה עם הראש ואומר, ‫יהי יחווה שיחקונם. ‫כן, אני מכיר אותו. ‫ואמרתי לו לרבי ‫שאני חוזר היום לירושלים, ‫אני רואה לברוכה כבודו ‫מצא ישכם לשולם. ‫אז כדרכו כל פעם, ‫אז הוא אומר לי, ‫הוא עונה ואומר, ‫פורט גזונטרית, אז זין בהצלוחו רבו מופלוגו. זה היה הנוסח של הרבי. פורט גזנטרד, הצלוחו רבו מופלוגו. ואני, כשאני מדבר איתו, עדיין מתרוצצות במחשבתי ובמוחי. אני לא יכול להתנתק מהשיחה של היהודי ההוא. וחשבתי, זה רעיון. והרב אחרי שהוא מברך אותי, אז הוא ממשיך עם הסידור ביד בדרכו לחדרו. הוא כבר עמד על מפתן החדר, ואנחנו מסתכלים לעברו, מלווים אותו במבטנו כולם,
כל הציבור שהיה שם. באמצע, הפתיע את כולנו, הרבי מסתובב חזרה, והוא מגיע אליי, ובלי אומר או בלי דברים, בלי הסברים, הוא אומר לי, בלשון הזה, סידו עדי אין הלוכה. אז האויסק בצורך הציבור באמונו, שתית איכר פון ממי שאויסק בתויר. פורט גזונטרית, בהצלוח הרבו מופלובו. והוא מסתובב בחזרה והוא נכנס לחדר. בלי שדיברנו ובלי ששטחתי בפניו את מחשבותיי, לא הייתה לי... אני רציתי באמת על זה לדבר אז, אבל זה לא שייך היה בתנאים הנוכחים. אבל הוא כאילו שהוא קורא ממש, הוא קורא את המחשבות שמתרוצצות במוחי באותם רגעים. והוא משאיר אותי נדעם ממש, הוא קלה על ה... ממש, איך אני אמרתי, ממש קרא את המחשבות, זה היה משהו... ואני רוצה לספר שאני סיפרתי את הסיפור הזה בבואי ארצה, לכמה גדולי ישראל, לאו דווקא מהמחנה החסידי, רק מהמחנה הליטאי, אני בבית אצל הרבה גדולי ישראל מכל הזרמים, ולאו דווקא כאלה שהולכים בשיטת לובביץ' אם להשתמש בלשון המתה, ודי למבין. ואני אמרתי להם, זה סיפור שבדידי אבי עובדי. זה סיפור שאני באוזניי שמעתי ובעיניי ראיתי, לא רק אני. אני הרי יודע, אני לא... רק הקדוש ברוך הוא בריך הקליט שלי, ואני לא יודע, אני לא יודע. וכמובן, כל הדרך בחזרה במטוס, זה ליווה אותי בכל הדרך, כל הדרך עד שהגעתי לארץ.